מובא הרבה בספרים הקדושים שימי ספירת העומר הם כנגד ימי התשובה. בחינת עבודת התשובה שלנו נרמזת בכל עניין של ספירת העומר. מדוע? מכיוון שעם ישראל היה במצרים, עבדים במצרים, שזה מרמז על הזמן ועל התקופות בחיים שלנו שהיינו עבדים, עבדים ליצר הרע. מצרים זה מצרים של היצר הרע, זה גבולות שהיצר הרע קבל אותנו בתוכו, ואז הקדוש ברוך הוא ברחמיו, בהתעוררות מלמעלה, השפיע עלינו אור גדול, ואדם חזר בתשובה. כשאדם חוזר בתשובה, באמת הוא לא חוזר מכוח עבודתו, אלא מכוח ההתעוררות העליונה, שהקדוש ברוך הוא משפיע אור אלוקי על האדם, ופתאום האדם רואה את האמת. וברוך השם, בדור שלנו אנחנו רואים את זה הרבה מאוד. אבל, אומר הזוהר הקדוש, ויותר מרחיב רבנו ארי, שמיד אחרי יציאת מצרים, 24 שעות אחרי שעם ישראל יצא ממצרים, האור הרוחני, האור האלוקי, הסתלק מעל עם ישראל. ואז נשאר עם ישראל במצב שנקרא שנשאר רשימו, זיכרון מהאור. עם ישראל זכר שיש אור כזה, אבל לא ירגיש את האור הזה. זה ימי התשובה שלנו. שאחרי שאדם מקבל את האור של הקדוש ברוך הוא, ומתקרב לקדוש ברוך הוא ולתורה ולתשובה ולאמת, האור הזה מסתלק. אבל ההסתלקות היא לא כמו שהייתה לפני שקיבלנו את זה. לפני שקיבלנו את זה לא ידענו בכלל שזה קיים. אחרי שקיבלנו את זה, אנחנו כבר זוכרים שיש כזה מקום, יש כזה מציאות, יש כזה אור אלוקי ונועם גדול מאוד, אבל אנחנו לא מרגישים אותו. בכל זה, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שהסיבה הפנימית, מעמדו הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו כך, כי אז זה הימים שאנחנו יכולים לתקן את עצמנו. עיקר התיקון שלנו זה בתיקון התאוות המיותרות של העולם הזה, בתיקון המידות של בן אדם לחברו. קנאה, כעס, כבוד, גאווה וכדומה. לכן ימי העומר הם כנגד ימי התשובה, כאשר עיקר התשובה זה לתקן את המידות שלנו. להתרחק מהתאוות המיותרות, לא צריך לאכול 8 שניצלים בסעודה, מספיק 4 זה בריא, 4 שניצלים בסעודה זה בריא, לא צריך לאכול 8 שניצלים, זה נקרא התאוות המיותרות. ויותר מזה, זה תיקון של בן אדם לחברו. בפרט בימי העומר, זה התיקון של בן אדם לחברו.